שלום לכולם. אני ממשיכה ללמד מהבית, וגם התלמידים שלנו הם בבית. לומדים דרך זום. יש לנו כל מיני תוכניות למתחילים, למתקדמים, והסרטים שאני מעלה זה סרטים שהסבר על איך לפתח גזרות של דגמים שהמתקדמים רוצים. אנחנו נעשה גזרת מטברים, נגזור את המטבר במותן רק אחרי שגזרנו פה, נסגור את המטבר בכתף ואז המטבר במותן נפתח. המטבר פה לא קיים, יש לנו מטבר רק פה במותן. המטבר של הכתף עבר למותן. כדי לעשות פה כפלים, אני יכולה להעביר את המטבר לכאן. כפלים או קיבוצים. במקרה שלנו אנחנו נעשה קיבוצים. אני עושה פה קו, גוזרת אותו, וסוגרת את המטבר כאן. המטבר עבר למרכז. כשאנחנו נקבץ את האזור הזה, אנחנו צריכים להגיע לגודל של הרבע היקף מותניים פלוס 2 סנטימטר, לגודל מפה לפה. זה עודף, לכן אנחנו מקבצים כדי לצמצם בחזרה לגודל אמיתי, כי החלק העליון אנחנו נחבר אותו לחצאית. למחשוף אנחנו זזים 3 סנטימטר, יורדים באלכסון למרכז, ואז זה יהיה ערום. מאוד מומלץ לשים בחלק הזה אילוז'ון, כדי למנוע שאנחנו מתכופפים או זזים, שזה לא ייפתח. אם יש אילוז'ון, רואים את השקיפות, אבל שומר על הבגד שזה לא ייפתח יותר מדי. אנחנו, כדי לנקות את החלק הזה, נעשה עיבוד של 5 סנטימטר. אמרנו, פה נקבץ, פה אפשר לתפור שרבולים או לשנות את הסיבוב את השחי ולעצב משהו אחר. למטה יש לנו חצאית, גם עם קיבוצים. אנחנו מתחילים מחצי חצאית עם מטבר. מיריחיים ב' אנחנו עושים כמה קווים, סוגרים את המטבר ופותחים כאן. זה החלק הזה. סגרנו את המטבר, פתחנו פה והמשכנו לפתוח עוד קצת. אחר כך פתחנו היתר הקווים וקיבלנו את התוצאה הזאת. זאת אומרת, כל חלק נפתח רק שקיבלנו את הפי 2 של המרחק הזה. שבמקרה שלי זה 25 סנטימטר, כי ירדתי מהמותן ליריחיים בבית 25 סנטימטר. נראה איך אנחנו עושים את זה. התחלנו עם חצאית ישרה, ציירנו קווים, פתחנו
פתחנו מספר סנטימטרים שווים לכפול 2 עמידה של זה פלוס זה פלוס זה פלוס זה פלוס זה. אני יודעת שזה קו ירחיים ב' ואני יודעת שמהמותן ירדתי 25 סנטימטר. זאת אומרת שאני יכולה לפתוח את זה עד שהוא יגיע ל-50 סנטימטר מפה לפה. וכשאני אקבץ, אני אחזור ל-25 סנטימטר. יש לנו שתי חתיכות. את החתיכה הזאת ועוד חתיכה. בתפירה, קודם כל אנחנו נקבץ את זה, נקבץ את הצד השני, ואז נתפור אותם ביחד. אני ממליצה, תוך כדי שנתפור אותם ביחד, שמאחורה למטה יהיה סרט שתומך בתפירה. כי בגלל הקיבוצים והתפירה עם השימוש שמשתוללים ורוקדים, יכול לקרה, במיוחד אם יש קצת לייק, אז שימו מאחורה סרט דק, ישר, שתומך בתפירה. אחרי שסידרנו את החצאית הקדמי ככה, אגב זה חצאית רגילה עם רוסן עד למעלה כל הסמלה, מתפרים שאנחנו מכירים, אני מחברת את זה לחלק העליון. החצאית האחורית יכולה להיות חלק אחד עם הגב, לא חייבים לפריד. קדימה כן, בגלל הקיבוצים.